שלום, שמי ביין. אני ליאן. ואני עדה. הכימיה היא מדע שעוסק בהרכב החומר, המבנה שלו, תכונותיו והשונים החלים בו במהלך אינטראקציה עם חומר אחר או עם אנרגיה. אז לכימיה יש חשיבה גדולה בחיינו, כי אנחנו משתמשים בה בהרבה מתהליכי הייצור, אז גם קוראים לה הקסם המדעי. גם הכימיה נמצאת באוכל שאנחנו אוכלים ובמשקעים שאנחנו שותים. ואז היום אנחנו בחרנו במשקה האקטימל לדבר עליו. האקטימל הוא משקה יוגורט פרוביוטין. היתרון העיקרי של המוצר הוא חיזוק ההגנה הטבעית של הגוף במערכת החיסון באמצעות תרבות חיידקים מסוג לקטובסילוס קזי. طارق סעדי. אוקיי, אז קודם כל אנחנו נתחיל בצורה פשוטה ונספר כשאנחנו אוכלים את המזון, את המוצק, אז האוכל, חלק מהעיכול מתבצע בתוך הפה על ידי השיניים. אחרי זה יש בליעה של המזון ושל התוכן לתוך הוושט. מהוושט המזון מגיע לתוך הקיבה, ובקיבה יש כמה תנועות בתוך הקיבה שהן מאוד מסובכות, שמטרתן לפרק את המזון בצורה הדרגתית. זאת אומרת שבתוך הקיבה יש כמה תהליכים שיכולים לקחת כמה שעות, שמטרתם לפרק את המזון לחלקיקים מאוד מאוד קטנים, שבסופו של דבר החלקיקים האלה יכולים לעבור מהקיבה לתוך המעי הדק. כפי שאתן יכולות לראות בתמונה, זו תמונה של קיבה, שהחלק העליון הוא בעצם כמו מסתם, שנקרא מסתם ספינקטר, לס קוראים לזה, לואר אזופג'יאל ספינקטר, שהספינקטר הזה הוא מסתם שמונע מהאוכל שמגיע לקיבה לחזור בחזרה לוושט. בתוך הקיבה, הקיבה עצמה מחולקת לכמה חלקים. יש את החלק העליון שנקרא קרדיה, ואחרי זה החלק האמצעי שנקרא גוף הקיבה, ואחרי זה החלק האחרון שנקרא אנטרום. אז בתוך כל הקיבה הזו, האוכל נכנס בהתחלה לחלק העליון, ומגיע לחלק התחתון. יש כמה תנועות של הקיבה, קיבוץ, פריסטלטיקה קוראים לזה, שגורמת בסופו של דבר לפרק את האוכל ואת המזון לחלקיקים מאוד קטנים. וכמובן, תוך כדי הפירוק יש הפרשות של הרבה חלבונים והרבה חומצה בתוך הקיבה, וזה גם תלוי בסוג של המזון ובסוג של האוכל. יש אוכל מסוים כמו אוכל שומני שגורם להרבה הפרשות של חומצה, וכמובן חלבונים שונים ואנזימים שונים שמפרקים את החלקיקים השונים של המזון. בקיבה קיימים תנאים קשים בגלל החומצות וכמות ה-pH הנמוכה. טוב, בתוך הקיבה אז בעצם יש הפרשות של הרבה חומרים. דבר ראשון, יש הפרשה של חומצה, ה-HCl, וזה מופרש מהגוף של הקיבה. יש שם בכל חלק מהקיבה יש תאים שונים, והם מפרשים אנזימים והפרשות שונות. החומצה כשלעצמה מופרשת בעיקר מגוף הקיבה על ידי תאים ספציפיים שנקראים תאים פריטליים, שגורמים להפרשה של החומצה בנוסף לפקטורים וחלבונים אחרים שלא ניכנס יותר מדי לפירוט שלהם, אבל יש מה שנקרא למשל intrinsic factor שמטרה שלו לספוג ויטמינים כמו ויטמין B12, ויש חלבון שנקרא פפסינוגן או פפסין שמפרק את החלבון, אבל בעיקר הפרשה של החומצה מתבצעת על ידי התאים הפריטליים שנמצאים בגוף הקיבה. הגירוי של הפרשת חומצה הוא בעצם האוכל והמזון. כשאנחנו אוכלים ותלוי במרכיבים השונים, אז יש את ההפרשה של החומצה בתוך הקיבה. ה-pH בתוך הקיבה הוא pH חומצי כמובן, שבדרך כלל בסביבות 4, יכול להיות אפילו יותר נמוך, 3 ואפילו 2 במקרים מסוימים, זה pH חומצי, וצריך תמיד לזכור שהרירית של הקיבה מכוסה על ידי רקמת ריר מסוים, שהיא בעצם מנטרלת את החומצה ומונעת מהחומצה לחדור לתוך התאים של הקיבה ולגרום להם נזק. בבקבוק אקטימל אחד יש כמעט 10 מיליארד חיידק טוב מסוג אלקזי. החיידקים האלה נכנסים לקיבה דרך שתיית אקטימל. איך הם חיים בתוך איזה תנאים?
זה מה שיספר לנו הדוקטור עכשיו. מבחינת האקטימל וגם חוץ מאקטימל בעצם יש מה שנקרא פרוביוטיקה שמשתמשים בהם הרבה כתוספות מזון ביום יום. אז החיידק הדומיננטי באקטימל נקרא הלקטובצילוס, ויש שם בכל בקבוק מעל מיליארד של החיידק הזה. כמובן יש סוגים שונים של פרוביוטיקה שאפשר למצוא אותם גם בבתי מרקחת וגם בריכוזים שונים ומכילים סוגים שונים של חיידקים. הלקטובצילוס הזה הוא יכול בעצם לשרוד בתנאים שונים, כולל pH חומצי. כמובן כשאנחנו לוקחים את הפרוביוטיקה ובגלל החומציות של הקיבה הרבה מהחיידקים האלה יכולים למות, אבל צריך לזכור כמה דברים. דבר ראשון, שכשזה מתערבב עם האוכל, אז ה-pH שמגיע לחיידק הזה הוא לא pH מאוד חומצי, כי זה מנוטרל על ידי התוכן. דבר שני, הזמן שהחיידקים נשארים בתוך הקיבה הוא לא זמן ארוך, זה יכול להיות עד 4 שעות, ולכן חלק מהחיידקים האלה שורדים. כשעוברים למעי הדק אז ה-pH הוא עולה משמעותית בגלל ההפרשות הבסיסיות של הלבלב, ובסופו של דבר המטרה שזה יגיע למעי הגס. בתוך המעי הגס יש מיליארדים של חיידקים מסוגים שונים. כשאנחנו לוקחים את האקטימל או את הפרוביוטיקה, המטרה שלנו שזה חיידק שנחשב לחיידק טוב, המטרה שלנו שזה יגיע למעי הגס, יתחלק בתוך המעי הגס וישתלט על החיידקים שם, יגרום לתמותה של חיידקים לא טובים שמזיקים, ומצד שני לצמיחה ולהתרבות של החיידקים הטובים בתוך המעי. החברה המייצרת טוענת שהחיידקים בבקבוק האקטימל עוזרים למערכת העיכול. לבדיקת הטענה הזו, בשנה שעברה עשינו חקר כדי לבדוק השפעת החומצות במערכת העיכול על החיידקים שנמצאים באקטימל. בהתחלה הכנו צלחות פטרי שבהם תנאים מתאימים לחיות החיידקים. אחרי יום אחד מצאנו שהחיידקים האלה התרבו בצורה גדולה מאוד. שמנו את הצלחות בסביבה סטרילית. בנוסף, עשינו הניסיון יותר מפעם אחת, כי רצינו שהתוצאות יהיו מדויקות. אחרי שעתיים מצאנו שמספרי מושבות החיידקים בצלחות ששמנו בה החומצות ירד.